היה זה נטשה בליל. שם המקור הרוסי, שיר הדייג. מילים ולחן, בנימין ריסקינד. גרסה עברית, חזי לופבן. את השיר הזה לא שרנו, היינו מתרפקים עליו, חולמים על נטשה ונשבעים לא לבגוד, ממש כמו גיבורי סטלינגרד. מי חשב שהמילים האלה הן רק בעברית, וכתב אותן בן הארץ בתל אביב. את השיר הרוסי המקורי כתב בנימין ריסקינד לסרט סובייטי קצר בשם מגדלור, אותו ביים מרק דונסקוי ב-1942, על נער ממשפחת דייגים שעוזר לצבא האדום לכבוש חזרה את הכפר בו הוא גר. שם השיר שיר הדייג. קשר למלחמה אין לו. זה שיר המזהיר דייגים מפני סכנות הים. בסרט הוא שיר אווירה ואיננו חלק מהעלילה המרכזית. לגרסה העברית, כמובן, אין כל קשר למקור. חיבר אותה בזמן מלחמת העולם השנייה, חזי לופבן, עיתונאי ומחבר ספרי ילדים, שכנראה כלל לא ידע את המילים של השיר המקורי. נשמע את חבורת למרוסיה באהבה, ואחריהם ברוסית, בוריס רונגה בביצוע מפסקול הסרט. היה זה נטשה בליל. היה זה נטשה בליל, זה היה בגבולות סטלינגרד. אנחנו מתחנו התאיל, מאיתנו איש לא בגד. מרחוק שם הוולגה יוקדת, ובלב מרגיש קצת כאב. ידענו מה זאת מולדת, כי ידענו מה זה אויב. Ненадейся, рыбак, на погоду, а надейся на пару субой. Не любуйся на гладкую воду, острый камень лежит под водой. Мать родная тебя не обманет, а обманет туман голубой. Не надейся, рыбак, на погоду, а на парус надейся тугой. Шаланду качает, мать выходит и смотрит во тьму, и любовь и слезу посылает на защиту сынку своему. Сразу солнце затрещется рыбкой, облака высоко заблестят. Если мать провожает с улыбкой, то с улыбкой вернешься назад.